שלום וברוכים הבאים לחלק השני של המדריך הגדול לפאץ' 1.4 פריטי סקר אפדייט, ועכשיו אנחנו נמצאים בחלק של המובס. אני תמיר וזה גיל. אני הפאץ' של השטן! אני הפאץ' של השטן! אני הפאץ' של גוטו, עכשיו כולכם תזוזו. אוקיי, זה בסדר גיל, הכל בסדר. נטפל בך, הכל יעבור, הכל בסדר. די, הכל בסדר. אנחנו מצטערים שלקח לנו הרבה זמן לצלם ולהעלות את החלק הזה, פשוט חיכינו שסבתא של גיל תסיים לקלף תפוז. זה קונצ'יט לקלף תפוז, כן. אוקיי, אז בואו נתחיל ליותר מדי גילואיזם. הדבר הראשון שהשתנה במובס במשחק הוא העובדה שאפשר לצבוע קולרים של זאבים. אז אם למשל גיל יחבב עליו את הזאבים הללו, הללו. בואו קוצ'י מוצ'י. למה אתה עומד לי על הצ'סט? כי זה כיף. פנן. בומותק, שמן. יפה. אני אחרמל את כולם, פנן. אז בעצם צובעים את זה עם דייז כמו שצובעים לדר ארמור. אם מישהו יגיב על זה שאני סוטה, אז נכון. כן. לגיטימי. You get used to it. הנה אחד עם ליים ואחד עם כחול וסגול וצהוב ו... אדומיישן. שם לו אדום מההתחלה, איזה מטומטם זה. כן. זה פאקינג אדום מההתחלה, מה? אוקיי, לא חשבנו על זה, אבל כן, זה צבע את זה. כן, אנחנו לא חשבנו על זה, נה. נכון, נכון. טוב, אז הדבר השני שהשתנה אצל מובס הוא העובדה שאייל... שאיירון גולמס נהיו הרבה יותר תוקפנים כלפי סליימס וקריפרים. אנחנו נראה לכם את זה רק על גבי סליימס. אני אבנה את זה. כן, סליימס זה תקף גם לגבי מגמה קיובס. אז למי שלא יודע ככה בונים איירון גולם. והוא פשוט יימשך אליהם בצורה טבעית וילך לנוס להם את הצורה, אז הנה שימו. בואו חמודים! בואו חמודה! אומייגאש! בואו חמודה! הוא רוצח אותם, הוא רוצח אותם פשוט. הוא פשוט רוצח אותם, הוא מכה אותם. הוא אונס להם את הצור, הוא מרים את הידיים והוא תוקף אותה, הוא פשוט מרים אותם באוויר, יואו, איזה מה... הוא מזרגג להם את המשפחה. אתה רואה שיש כמו חתיכות כזה באוויר של סלייב? כן, הוא מזרגג להם את המשפחה, זה... וואו, הוא פשוט אדיר, אני צריך אחד כזה. צריך אחד כזה, להחליף את סבתא שלי. עוד דבר שהשתנה לגבי סליימס, זה זה שהם מזדמנים בסוואמס עכשיו, אז תתן למצוא אותם. אז פנן, תבנו שם על איירון גולמס. מה אתה גולם? אוקיי, הבנו את הפואנטה של איירון גולם, תהנה לך בדוד, בדוד. אוקיי, הדבר הבא שהשתנה, תקף גם לגבי זומבים, גם לגבי סקלטון וגם לגבי זומבי פיגמן. אז אני אגיע להציג לכם את יעקב ולולו. יעקב ולולו? זה שם שהלתרתי לגמרי רגע לזומבי הזה. אז כמו שאתם רואים, הוא לבוש בבגדים ויש לו חרב וכולם עם אינצ'אנט. איך זה עובד? בעצם, עכשיו כשאנחנו מזמנים, יש פה כמה דברים. כשאנחנו מזמנים זומבים, אז חלק מהם הזדמנו בסבירות שהיא לא מאוד גבוהה, אבל צורה נדירה, הנה, למשל אחד עם שוול כאן. אז הנה וילג'ר. לאותו אחד, כן, וגם וילג'ר, אתה מסביר. לאותו אחד הוא יכול להרים חפצים, מה זאת אומרת? אם אני אקח למשל... לא, לא אמור להיות פה זומבי! תרצח אותו. אוקיי. אז אם למשל אני אזרוק לו את הבגדים האלה, תרים את זה! הרם זאת מנוול. טוב, יכול להיות שהוא ספציפית לא יכול, אבל עכשיו, אז כמו שחלק מהם יכולים בעצם להזדמן עם דברים, חלק מהם פשוט יכולים להרים חפצים. זה משהו חדש שנוסף לזומבים, בואו ננסה לזמן עוד. הנה עוד אחד עם שרבן. בעצם כשהם לבושים בבגדים יותר קשה להרוג אותם, שיש להם נשקים, הסאונד חזק. כשיש להם נשקים, אז הם עושים יותר דמג' ואף אחד עוד לא הרים. איזה חאוט. יס, דוד. אפשר לצוח את כולם? תראה. אוקיי, והדבר השני שנוסף לנו לזומבים זה... אז מה שאמרנו בעצם לגבי על הרים גדים תגיד גם לסקלטון וגם לזומבי פיגמן, וואו, הם עושים רעש. והדבר השני הוא זומבי וילג'רס. יכולים גם מספון אגס של זומביז, אוו, לאג, להזדמן שהם חצי וילג'רס וחצי זומבים. וגם אם למשל, עכשיו אנחנו נעשה את זה וזה בכלל יהיה לאגי. רגע, ננסה אולי עם החרב.
לג, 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 לג. אפשר לצוח את כולם, בבקשה. אז הם יכולים להרים חרבות. עכשיו רגע, טוב, תתחיל להרוג אותם. יש שם פוטטו. פוטטו? ור. רצח אותם. לא את ה... לא, בבקשה, לא תראו עם מה זה. תודה. לא, אתה פוגע בו, אתה פוגע ביקב... איך שקראתי לו. אבל אם נשים כאן למשל וילג'ר, אנחנו נראה מיד שכולם תוקפים אותו, ובכפרים הם יכולים להפוך אותו לזומבי וילג'ר, כמו שאני... רגע, תשים שם כמה וילג'רים, יותר קל לקבץ אותם ביחד. רגע. תשים וילג'ר. שמים אחד, אם יש כמה אז הם לא מרוכזים. יאללה, מסיבה לולו. מסיבולבול. יאה. דיבורי צופים, פניקים. פאק יאה. נו מה אתה עושה, יא קקה? אני רוצה שאחד מהם ירים. למה יש ככה במחזל הרע שלנו, ברור שאף אחד לא יוכל להרים. הנה, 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 יש שם אחד. זה, אל תהרוג אותו. זה עם הקסדה ועם החרב ועם כל הציווני הגייז הזה. הוא אחד למשל שהזדמן עם יכולת להרים חפצים, וככה בעצם אנחנו רואים שהוא יכול להרים. עכשיו תהרוג את כולם, יש לך אישור. ייי. רגע, וגם מתי שהורגים את הזה שמלא בזה, הוא מפיל את כל הארמה שלו. אה נכון, עוד משהו. כשהורגים זומבי, למשל שהרים חפצים, אז הוא מפיל את כל מה שהיה עליו, 100%. זאת אומרת שגם אם הוא יזדמן אישה ולמשל הוא... בוא ננטוש את החדר המסריח הזה לקיבין פנימה, ולא נחזור עליו יותר בחיים, כי הוא מלא באיכס. אוקיי, הדבר הבא שהשתנה הוא כבשים. שכבשים זה אח... אוי, יש שם קריפר. מצלצלים בדלת. איזה יופי. אז אני ארוג אותו. אני אחזור עוד שנייה. אוקיי. הדבר הבא שהשתנה לגבי כבשים הוא שעכשיו הן יכולות בעצם להזדמן מראש עם פרווה צבעונית. לא רק אפור שחור ולבן, זאת אומרת גם סגול ורוד כחול וכתום. יש פה עדיין איזה זומבי. Anyways, אז עכשיו שגיל יחזור, אנחנו נעשה תחרות מי מזמן כבשה צבעונית יותר מהר. איזה יופי. תאמר, תאמר, אפילו לא חזרתי. היי, כתוב פה פו, איזה יופי. Like Winnie the Pooh, או פופו, או משהו. אוקיי, עכשיו תיקח את הספונג שלך. יפה, אוקיי, הנה. אנחנו נעשה תחרות מי מזמן ראשון כבשה צבעונית. מה? איך נדע מי מסיים ראשון? צריך להגיד איזה מילה. איזה מילה היא ארוכה ומבלבלת. תן רעיון. סופר קליף אנג'ליס יסקס מיאלי דושס? יש! אוקיי. טוב, 3, 2, 1. וואו! אה, ניצחתי, חום. רגע, סופר קליף אנג'ליס, המילה הזאת היא שסופר קליף אנג'ליס, סופר קליף אנג'ליס פיילי דושס. כן, אז זהו, אז עכשיו ראיתם שזה. אבל טכנית זה יכול להיות בכל צבע, כמובן שככל שהצבע יותר, זה אז יותר נדיר. עוד משהו, כמו שאתם רואים, שיש פה עכשיו כבשים קטנות, ובכלל לא הרבנו את הכבשים. למה זה קורה? עכשיו מספונגס גם מפלצות קטנות יכולות להזדמן מכל מיני סוגים, לא רק כבשים. גם זומבים וגם וילג'רס. הנה כמו שנראה לכם, נעשה לכם סניק פיק. אני ארצח את כולם, אני ארצח את כולם. הנה יש כאן וילג'רס קטנים, זה כזה חמוד. אוקיי, הדבר הבא שהשתנה הוא אצל חזירים. מה זאת אומרת אצל חזירים? כשלמשל שמים חזיר עם סדר, לא רוכבים על חזיר עם סאדל, שמים לו סאדל, ואז הוא מת, תהרוג אותו, הוא מת מנפילה למשל, אז הוא יפיל את הסאדל שלו. פעם אם היינו שמים סאדל על חזיר ואז הורגים אותו, הוא לא היה משאיר את הסאדל שלו, זה היה בזבוז של עדר. שוב. ברור, אל תיפול. בוגו, תהיה שם מוטה. נו! לא, אני נופל, אצילו, זה לא שאני עם קרייטיב מוד או משהו.
הנה, ושוב הפיל את הסל שלו. אוקיי, אז הדבר הבא שהשתנה זה מוב שנוסף למשחק, וויץ', לכבוד הלווין כמובן. אוקיי, זמן לשלוף את הנשק. כאלה. טוב, אז מכשפות הן תוסף מאוד מיוחד למשחק, הן מזדמנות בסוואמס בבתים מיוחדים שקוראים להם ביץ' וויץ', שקוראים להם, איך קוראים להם, תזכיר לי? פצונות. לא, חוץ מזה. האטס, וויץ' האטס. הן לא יכולות להיכנס אליהם, אבל הן מסתובבות באזור. ככה הן נראות. כמו וילג'ר עם כובע, נראות כבר... ברור, אל תסתכלו עליי. יש להן שומה על האף המורל. אל תרצח אותנו עוד. הן מרימות האף שלהם עליי. להן... אוי ואבוי, כן, הן מרימות את האף, זה מטריד. יש להן שומה על האף, ובעצם הדרך לחימה שלהם, אם גיל ייכנס לגיימוד, והוא ייכנס לגיימוד עכשיו. גיימוד... לוליק. ברור, אפס לא לי, כי אני נורא זוכר פקודות. אוקיי, אז עכשיו, המכשפות תוקפות בעצם בזה שהן זורקות שיקויים. עכשיו היא פגעה בעצמה, היא קצת מטומטמת, אבל כן. חוץ מזה שהן זורקות שיקויים, כשהורגים אותם... הקרפת אותי לשטן, יזיין. לרוב, סליחה. יש סיכוי קלוש שהן גם יפילו שיקויים. בואו ננסה להרוג פה כמה. אבל יש להן המון, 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 המון חיים. הנה, עכשיו תסתכלו על החרב עם האינצ'אנט הזה שהוא מאוד טוב, אבל תראו כמה מכות לוקח לי להרוג מכשפה. הרבה מאוד חיים יש להם. הם פשוט חיים עד הסוף. חיים עד מוות. וואו, באמת הרבה חיים. הנה, הם הפילו שיקויים, בואו נראה מה זה. הווילג'רים הפכו לרגילים, בואו נהרוג אותם. כן, למזלנו הראינו אותם... הדשוט. הדשוט, הדשוט, ועכשיו באף, יאה. אוקיי, אז הדבר הבא, אנחנו נראה לכם אותו בתוך הנדר. רגע. יפה. זה עוד מוב שנוסף למשחק, וקוראים לו Wither Skeletons. בואו ניכנס. וואו! נכנסו עדיין? אוקיי. וואלאג, לאג של נדר, אוקיי. לחוץ הכפתור? האם אתה נותן לי את הרשות? אגב, אנחנו משתמשים בקומנד בלוקס כאן. אנחנו נסביר עליהם בחלק השלישי של המדריך. טוב, שהעולם לא יטען בחיים, סבבה. Wither Skeleton. אז... לאג, לאג, אוקיי. הוא מלגלג עליך. הנה, יש פה מלא. ברור שהם עשו דיספון, אתה רואה איפה יש? פה, מאחורי הכפר! כן, נשאר. הנה פה. הנה! שתי... הנה, Wither Skeletons. סקלטונים, ככה הם נראים. גם להם יש הרבה חיים. הם כמו סקלטונים, רק של נדר ווויתריש. הם מאוד מאוד גבוהים, 2.5 בלוקים. זה ארסים? כן. סליחה, אמרתי שיש להם הרבה חיים, יש להם כלום חיים, סורי. כן, שם טיפונת. עכשיו, יש סיכוי מאוד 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 נדיר שהם יוציאו, נו, איך הוא נזר? הם מפילים פחם. פחם ווויתר סקלטון סקל, את הדברים האלה. סיכוי מאוד נדיר שהם יפילו את זה, ובעזרת זה אנחנו מזמנים את הווידר בוס שנראה לכם בהמשך. אז כמו כל מו בעצם יש סיכוי... בעזרת השם. ואני כמובן לא מוצא את הדרך חזרה. ביי פיגמן. רגע עשיתי סנייפינג לפיגמן והוא מת. תוך הלאה. איפה זה הגיל? Can't find the way back. The way back. The way back. הנה, אני אקח אותנו חזרה ביתוש. אוקיי, ו... טלפורטציה, איך את עובדת? דרך אגב, גם הוויתר סקלטונס כמו הסקלטונס יכולים ללבוש בגדים חלקם. איזה ארסים? יופ. נו! לא טוען. אוץ, אוץ, אוץ. אוקיי. אז זה לגבי זה. הדבר הבא שהשתנה זה שינויים קטנים לוויליג'רס.
הם קצת יותר מודעים לעצמם, אם תוקפים אותם אז הם פחות ירצו לחלופים משתמשים, הוסיפו כמה טריידים, זה הכל בעיקרון, עכשיו הוא מת כי גיל רצח אותו. נכון. אוקיי. ועכשיו אנחנו נמשיך לשם. עוד מוב שנוסף למשחק הוא... הטלף. בעצם עוד לא. רגע. הם מזדמנים במערות חשוכות, בואו נראה מה חומצים לנו. איכן אתם הטלפים? הטלפים, איכן אתם? דווקא מתי שאנחנו אשכרה מחפשים הטלפים הם לא נמצאים, איזה כיף. נכון, איזה יופי, חוק מרפי מטורף. בואו טלפים, בואו טלפים מוש. אבל עקרונית, במערות חשוכות כמו זו למשל, אמורים להיות הרבה מאוד הטלפים, אז בואו נזמן לנו כמה. ייי! בגלל שראיתי אחד, לא. נעשה לנו בת קייב משלנו, יפה נעשה. שלום לך, גבוה וענק, איך שקוראים לך? די מציק להרוג אותם, הם עושים רעש ממש מעצבן. קצת קשה להרוג אותם, כן. אז עדיף לא, הם אבל הם לא מביאים שום דבר יותר מדי, חוץ מ-XP וגם זה מאוד קצת. אוקיי, let's shall be back. אז... ועכשיו, what you've all been waiting for. הדבר הבא שנוסף למשחק הוא בעצם ה-Wither Boss שכולכם נתקיתם לו, אז בואו נתרחק קצת. אנחנו שמנו בדרוק על הכפתור חזרה שלנו כי הוא די יפוצץ כל דבר שיעמוד לו בדרך. אוקיי, אז זה המתכון בעצם, כמו שיש למתכון לאיירון גולם יש מתכון ל-Wither Boss. גיל עכשיו יבנה אותו, אל תשימו עוד. בעצם הוא בוס מאוד מאוד קשה, לדעתי אפילו אותו מהאנדר דרגון, חכה. הוא יורה ראשים מתפוצצים, עד כמה שזה נשמע מוזר, ויש לו אפקט כמו של פויזון, רק של ווית'ר, שהוא מוריד הרבה מאוד חיים. קשה מאוד להילחם מולו בסרווייבל, גם כי קשה לזמן אותו, צריך להשיג את הווית'ר סקלז האלה, שמאוד קשה להשיג אותם, וגם כי יש לו הרבה חיים והוא מעופף וקשה מאוד להשתלט עליו, והוא מפוצץ כל דבר כמעט. עכשיו תראו איזה מכתש ענקי זה עושה, תשים ותתרחק. סוג של בידווית? יפ. אוקיי, הוא נמצא בהתחלה במצב טעינה לכמה שניות, אתם רואים במסך למעלה, ואז הוא פשוט מפוצץ את הצורה של המפה. תכין את עצמך לראות על ה... ובוא נראה את הפיצוץ. בום. פשוט מכתש ענקי. אז הוא לא יראה עלינו כרגע כי אנחנו ב... הוא כן יראה עלינו. אוקיי, לא, הוא באופן כללי יורה על כל מוב. אפילו על מפלצות למשל, אם תזמנו חזירים או לא יודע, משהו. הוא פשוט אף מתרחק מהר מאוד וקשה מאוד מאוד להרוג אותו. אם אתם בסרווייבר. בדיוק. כן, למקרה שלנו זה ממש פנן. מתי שהוא יורד בחצי חיים, הוא מקבל שילד כזה ואי אפשר לפגוע בו ארוז. בדיוק. חייבים להגיע אליו עם חרב, שזה כמובן מחרפן בסרווייבר. והוא נרצח. מה שהוא מפיל בעצם זה את הנדר סטאר שאמור להיות פה איפשהו, ועם הנדר סטאר כמובן אנחנו בונים את הביקן בלוק כמו שאמרנו. אוקיי, אז סיימנו? כן, אז זה היה החלק השני של המדרגה. יש עליי את הוויטר סטאר, אז כיף. נדר סטאר גרוע. זה היה החלק השני של המדריך לגבי וואו כמה איזה פיצוץ לגבי מובים. מקווים שאהבתם אותו, נתראה בחלק השלישי, אז בינתיים יאללה ביי. Yeah, bye. Woo!